בעזרת השם, ליקוטי מוהר"ן, חלק א', תורה קע"ג, בזכות רבי נחמן מאומן בירושלים. אז על ידי הכתב יכול הצדיק האמת להכיר הנפש ופנימיות הנפש של הכותב, באמונה ושורש האמונה שלו, כי יש בחינת שורש האמונה, כי האמונה בעצמה יש לה חיות ושורש, דהיינו שיש עולם אמונה, שמשם נלקח האמונה. בעולם האמונה יש לו גם כן אמונה בהשם יתברך. זה בחינת שורש האמונה, שהיא בחינת פנימיות האמונה. והיא בחינת פנימיות הנפש, כי הנפש והאמונה הם בחינת אחת. כמו שכתוב, נפשי הביתך בלילה, וכתיב ואמונתך בלילות. ועל ידי הכתב אפשר להכיר הנפש ופנימיות הנפש, שהיא בחינת פנימיות האמונה כנ"ל. בבחינת אנוכי, שאמרו חכמנו זכרונו לברכה, אנא נפשי כתבית יהבית, היינו שהכותב נותן נפשו בתוך הכתב, וגם פנימיות נפשו, כי איתה בזרוע הקדוש אני נותר עיקון, אנא נפשי יהבית, דה שכינתה חיצוניות אנוכי, דה שכינתה פנימיות, נמצא שהכף מרמז על בחינת שכינתה פנימיות, וכן איתה בעץ חיים לעניין התלבשות העולמות, שהכתר היא פנימיות הנפש, והכף היא בחינת כתר כמובן לאל. כי השכינה היא בחינת נפש, כידוע נמצא שעל ידי הכתב, שהוא בחינת כף, נתגלה ונראה בחינת פנימיות הנפש, פנימיות האמונה כנ"ל. והדיבור שמדבר עם הצדיק האמיתי הוא במעלה גדולה מהכתב, כי הכתב אינו רק פעולת הנפש, ומתור הפעולה יכול הצדיק להבין מהות הנפש. והדיבור הוא נפש בעצמו, כמו שכתוב, נפשי יצא ודברו. ואף על פי שהדיבור הוא דבר שאין בו ממש, אף על פי כן מחמת שהוא צדיק אמת, והדיבור הוא מהות הנפש בעצמה, על כן יכול לראות מהות הנפש בעצמה.